למנצח בנגינות על השמינית, מזמור לדוד. אדוני, על באפך תוכיחני, ועל בחמתך תיישרני. חנני אדוני, כי אומלל אני, רפאני אדוני, כי נבהלו עצמי, ונפשי נבהלה מאוד, ואתה אדוני, עד מתי? שובה אדוני, חלצה נפשי, הושיעני למען חסדך, כי אין במוות זכריך, בשאול מי יודע לך. יגעתי באנחתי, אסחה בכל לילה מיטתי. בדמעתי ארסי אמסה, הששה מכעס עיני, עתקה בכל צורריי, סורו ממני כל פועלי עוון, כי שמע אדוני קול בכי. שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי ייקח, יבושו ויבהלו מאוד כל אויביי, ישובו יבושו רגע.